יחזור לדיון בוועדת החינוך. אני מדבר כאן בשם עמדת, בשם ממשלת ישראל כולה כשר המקשר, אז אני... תודה רבה, אדוני אומר ש... התשובה היו דברים שהם היו... עלינו לקשור בין היחס הרגשי והמוסרי שלנו אל הטרגדיה הארמנית ובין האינטרסים האסטרטגיים או לסכנות שאנו רואים באזור הזה. Уже осенью выведут на улицу. Эй, гамма-дэсэ, генэзу ягуэду тая габи. About 10 minutes ago, to protect middle-class families at a time when middle-class families are struggling so much. Our military families. That's an original signature. A gentleman. Okay.